היום אנחנו נאמר מסכת כתובות דף ל"א, זה הדף לשבת, אני מזכירה לכולם שתשעה באב ביום ראשון. מה שאני אעשה, בגלל שיש נהוג לא ללמוד בתשעה באב, אני אעלה את הדף גם ביום שישי, כמו שאני מעלה את הדף הזה, ומי שרוצה ללמוד לפני שבת ולפני תשעה באב יכולה, מי שרוצה אחר כך יכולה אחר כך, או יכול. אוקיי, okay, השיעור היום מוקדש על ידי דבורה אשהיים, לזכר משמעת אמה, עידית אשהיים, עליה השלום. אנחנו עכשיו נתחיל מגופה, תחילת דף ל"א. אמר רב חיסטה, מה שלמדנו בדף האחרון, אנחנו בסוגיה המאוד העמוקה ומלאה של דין קימלי בדירה במיני. אז אנחנו לומדים כל מיני פרמטרים, מתי זה חל, מתי זה לא חל, דעות שונות וכו'. אז ראינו אתמול את שיטת רבי נחוניה בן הקנה, שיש קימלי בדירה במיני גם בחייבי כריתות. אז אמר רב חיסני, מודה רבי נחוניה בן הקנה וגונבו של חברו באכלו שהוא חייב, אבל למרות שבדרך כלל אכילת חלב זה קרק, ואם הוא גונב את החלב של חברו ביקר, ב, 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 ברמת העיקרון זה קימלי, כי יש גם קרק וגם גניבה, אבל במקרה הזה כבר נתחייב בגניבה קודם שיבוא לידי איסור חלק. עכשיו למדנו את זה אתמול, ועכשיו אנחנו נראה שאולי יש מישהו שחולק בעניין. למה פליגי דרבי אבי? טעמה רבי אבי, ובואו נראה האם הדבר דומה. הזורק חץ, מתחילת ארבע לסוף ארבע, אולי תזכור את זה ממסכת שבת, מישהו זורק חץ, וזה עובר ארבע אמות ברשות הרבים, עכשיו אסור להעביר חפץ ארבע אמות ברשות הרבים. עכשיו, תוך כדי שהוא זורק את זה, קרה שיריים בהליכתו, אוקיי? Okay? החץ קורע בתוך כדי ההליכה שלו, כאילו בארבע אמהות, קורע בגדים של מישהו אחר. פטור, למה? הרי מתי חייבים בהברת חפץ? בדרך כלל, אם זוכרים מה שלמדנו במסכת שבת, שיש עקירה ויש הנחה. אולי גם לא למדתם, אז אני אעבור, זה בשוב. בכל פעולה של הוצאה צריך לעקור את זה, מי. אם זה רשות אחת לרשות השני, או אם זה בתוך רשות הרבים, מהאמה הראשונה, כן, לעקור, אז להניח את זה סוף ארבע. עכשיו מה הוא אומר? שעקירה צורך הנחה, כי בעצם פתור בעניין הזה. כי למרות שבעצם קראת השיריים בדרך לפני שהונח, הרי הפעולה של ההוצאה נחשבת פעולה מתמשכת, מתחילת העקירה עד סוף הנחה. אז אם כן, קורים הדברים באותו זמן, שתוך כדי שהוא מתחייב, אני אומרת, כי זה בעצם משהו שקורה תוך כמה שניות, יש כמה שניות שזה קורה, עקירה על הנחה, תוך כדי גם הורס משהו, גורם נזק משהו שמשהו אחר. אם כן, הכל קורה בבת אחת והוא פטור. אז מה זה קשור לענייננו? אז כנראה גם רבי אבן שאמר את זה שם, יגידו את הדבר אצלנו, הכנה מהגבהה צורך אכילאי, הרי להגביה את החפץ, הוא, הוא מגביה בכדי לאכול. אז אומרים, הוא מגביה את החפץ, ובכך הוא, הוא גונב, כאילו הגניבה זה רק כשהוא עושה בעלות, מראה איזושהי בעלות על החפץ, ואז הוא אוכל. עכשיו, כל הסיבה להגביה זה בכדי לאכול. אז לכן, ההגבהה זה צורך האכילה, זה בעצם תחילת המעשה של האכילה, זה ברגע שמגביהים, אם כן זה קורה בבת אחת. אז אומרים, לאו דווקא, בואו נראה כמה תשובות, שתי תשובות, דיביי, גחין ואכילה. הרי הוא יכול בפוטנציאל להתכופף למטה ולאכול את האוכל בלי להגביה בכלל. ואם כן, אי אפשר להגיד שההגבהה זה צורך אכילה בגלל שאפשר בלי. אי אפשר להניח חפץ בלי לעקור את זה. אבל אפשר לאכול בלי להגביה. עינמי, אפשרות שנייה, האטמי באי להדורי לא מאצימה אדר לה, האחי מאצימה אדר לה, הרי אם החץ, אם הוא רצה להחזיר את החץ, זה מאוחר מדי, זה כבר בדרך. אבל כאן עם ההגבהה, אם הוא מגביה לצורך האכילה, ואז מחליט שהוא לא אוכל, אז הוא יכול. אז בעצם, זה, כן, המקרה הראשון זה בלתי הפיך. אז לכן, ברור שהעקירה זה צורך ההנחה. אבל לא ברור שהגבהה זה צורך אכילה, כי אפשר בעצם להחליט שלא לאכול אחרי שמגביהים. זה שתי התשובות. העניין שבעצם באים ואומרים, אולי זה לא בטוח שרבי אבן היה חולק אצלנו גם. מה איכה בין היילישנה להיילישנה? אנחנו עדיין בשתי הלשונות האלו של התשובה, כאילו של בעצם דחייה, זה כהוכחה שרבי אבן חולק על רבי נחודיה בן הקנה. Uh, מה ההבדל? כי בעיניי הוא מעביר סכין ברשות הרבים וקרא שיריים בהליכתו. אם הוא מעביר סכין ברשות הרבים, ותוך כדי שהוא מעביר את הסכין, כן, הוא עוקר את זה ממקום אחד, לוקח את זה יחד איתו, אז הייתה עקירה, ותוך כדי הוא השיריים, ואז מניח הרי זה שונה אם אנחנו אומרים זה צלו, אם זה בלתי הפיך או לא בלתי הפיך, זה לא בלתי הפיך, זה יותר דומה למקרה שלנו. אם אנחנו אומרים שעקירה זה צורך הגבהה, הגבהה זה, זה לא צורך אכילה כי הוא יכול בעצם להתכופף, כאן אין דרך אחרת אלא לעקור, ואם כן העקירה כן צורך הנחה ובאמת נגיד שהוא פטור בגלל ששניהם חלו באותו זמן. גופה. עכשיו בואו, אז זה בעצם היה, לקחנו את רבי נחוניה, או דברי רב חיסטה בעצם, שמודד רבי נחוניה בין הקנה במקרה של החדר. אמרנו שאולי הוא חולק על רבי אבין, שאמר דבריו בקשר לעקירת צורך הנחה, האם נגיד ארבעה צורך התחילה, בסוף אומרים שלא, לא בטוח שהוא היה חולק. עכשיו בואו נתעמק בדברי רבי אבין. אמר רבי אבין, אז הורק חטא מתחילת ארבע לסוף ארבע, וקרא שיריים בהליכתו פתור, שעקירה צורך הנחה. אוקיי, זה מה שהוא אמר. עכשיו, מה תימרה בייבי בר אביי? בייבי בר אביי חולק עליו מתוספתא בברקמה, שבזה, בתוספתא הזאת, נעסוק ברוב השיעור uh, עכשיו. הגונב כיס בשבת. חייב שכבר נתחייב בגניבה, קודם כל יום לידי איסור סתירה. אז שוב אנחנו בעניין ש... כשגונבים, כדי לגנוב כזה עניין בסיסי, צריך שיהיה הגבהה, איזושהי בעלות קניין של הגנב, הוא לא מתחייב בגניבה עד שיש קניין, נולד גם. הגבהה צריך להתקיים מחוץ לרשות של הבעלים, כי אחרת זה עדיין בתוך ביתו, אם אני מגביהה חפץ בתוך הבית שלך, זה לא אומר שיש לי בעלות על זה. אם אני מוציאה את זה, ואז נראה בהמשך שיש מחלוקת. אם אני מוציאה לרשות הרבים, האם זה מספיק? האם אני צריכה להכניס את זה לתוך הרשות שלי? Okay? ונראה דיון בעניין הזה ממש בסוף הדף. כרגע אנחנו בעניין שמי שגונב כיס בשבת הוא חייב, שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבוא לידי איסור סגילה. עכשיו הם אומרים, אבל רגע, כשאני מגביה, וכאן הם כאילו אומרים, אפילו אם אני בתוך הרשות של הבעלים, אני כבר ניבאתי את זה, אני לקחתי את זה לרשותי, למרות שאמרתי שזה קצת בעייתי ונראה את זה בהמשך, הרי אני חייבת בגניבה לפני שאני מגיעה לאיסור סגילה, כי איסור סגילה זה רק, שאני מביאה את זה לרשות הרבים. עכשיו, היה מגרר ויוצא, מגרר ויוצא, אבל אם אני מגררת את זה על הרצפה, הרי לא הגביתי בכלל, פטור, שהרי איסור שבת וגניבה באים כאחד, כאילו, מתי אני חייבת? כשאני, כאילו, מכאן זה נשמע שאם אני מגביה את זה בתוך הרשות שלך, שבת בית הנגנב, הרי אני כן קיבלתי בעלות על זה. אם אני לא הרמתי את זה, אז אני, כשאני מעבירה את זה ומוציאה לראשית הרבים, אז אני מתחייבת, ואז בעצם קורים שני הדברים בבת אחת. אז עכשיו, הגמרא שואלת, עמי, האח מלמה, הגבהה צורך הוצאה היא? למה אנחנו לא אומרים, למה הגביתי את זה ברשות שלך, לא כדי להוציא את זה לרשות הרבים? אז אם כן, הגבהה זה רק, כן, כדי להגיע להוצאה. אז אומרים, האח במה כגון שגביהו אמנה מנת להצניעו, כי שוב, אם אני מגביהה את זה ואני נשארת, רק נחזור שנייה לשאלה. הגבהה זה צורך הוצאה, כי אם אני גונבת את זה, אני חי הרי רוצה שזה יהיה בחוץ, לא רוצה לגנוב את זה ורק להשתמש בתוך הבית שלך. לכן, הגבהה זה רק כדי להוציא. אז הם אומרים, אולי מקרה כאן שאני הגביתי על מנת להצניע, ונמלך עליו להוציאו. מה זה חשוב? כי אם הגביתי על מנת להצניע, אם הרעיון היה, הרעיון הראשוני שלי זה להגביה ואני אצמיע את זה איפשהו בבית שלך, אז אני אחזור בהמשך אולי, אני אוציא לא יודעת מה, אבל כרגע אני לא מתכוונת להוציא. ואחר כך חשבתי, אה, ah, את יודעת מה, אני אוציא את זה. אז עכשיו הם אומרים, אם כן, הגבהה זה לא צורך הוצאה, ולכן אולי זה המקרה ואולי זה הסיבה, שלא רואים את כל זה כהמשכיות, ובגלל זה, זה לא קורה באותו זמן של זה, כי ההגבהה הייתה לא לצורך הוצאה, ולכן ההגבהה קרה בתוך הבית, חל חיוב הנאיבה, ואחר כך חל חיוב שבת, כשהוצא. אז כמובן שואלת רגע, פריחי אגב, למי חייב? מה, אם אני באמת חייבת לפי העניין הזה? הרי, כאילו שוב, בואו נזכר איפה אנחנו. התחלנו עם רבי אה, אבי, נכון? הוא אמר שהזורק חץ מתחילת ארבע לסוף ארבע, כן? וקורא שיריים בהליכתו פטור כעקירה צורך הנחה. אם לוקחים את זה למקרה של הברית, של התוספתא, הגונב כיס בשבת, נגיד שהגבהה זה צורך הוצאה, ובכך התשובה היא לא, אנחנו מפרידים מנהם, כי זה מקרה שהוא הגביע לצורך להצניע ולא הגביה לצורך להוציא, ולכן במקרה הזה ספציפית לא צורך הוצאה, במקרה רגיל אולי כן. אבל הגביה אומרת, רגע, למה חייבים במקרה הזה? כאילו, בואו נראה, שהוא לא חייב על הוצאה בשבת במקרה הזה, שהוא חשב עקר כדי להצניע, וכאילו הגביה כדי להצניע, ואז אחר כך נמלח להוציאו, כי למה? אמר רבי סימון, אמר סימון, רבי אמי, אמר רבי יחנן, המפנה חפצים מזווית לזווית. ואני, כן, מזיזה דברים מזווית לזווית בתוך הבית. ונמלח עליהם והוציאן. אז עקרתי אותם בצורך להעביר אותם בתוך הבית, זה מותר. אחר כך חשבתי, אה, ah, רגע, אני רוצה להוציא אותם, אני פטור. למה? שלא הייתה עקירה משעה ראשונה לכך. שוב, אמרתי מקודם, כדי להתחייב במלאכת הוצאה בשבת צריך עקירה והנחה. עכשיו, אם העקירה היה לא לצורך הוצאה, הרי אני לא חייבת בעקירה, כאילו לא חייבת בהוצאה בכלל, כי עקירה הייתה לצורך להזיז בתוך הבית. אז גם כאן, אם העקירה הייתה לצורך להצניע, ואחר כך החלטתי להוציא והנחתי, זה לא, אני לא חייבת בכלל בשבת. אז אי אפשר להגיד שזה מקרה, שהייתי חייבת גם בשבת וגם בגניבה, כי הם לא חלים באותו זמן, כי אני לא חייבת אפילו בשבת. אז דוחים את התירוץ הראשון. תירוץ שני, זה קצת שינוי מהתירוץ הראשון, לא תמה אמנה להצניעו, אוקיי, אז לא נגיד את זה, אלא אימה אמנה להוציאו. כן התכוונתי להוציאו, בסדר, מה שחשבנו בהתחלה. אז עכשיו נצטרך להבין אז מה קרה עם הגבהה לצורך יציאה, הוצאה, ואם כן, שניהם בעצם חלים באותו זמן. כי רואים, ההגבהה שלי זה בכדי להוציא, כל זה זה נחשב כפעולה אחת, כמו עקירה לצורך הנחה, עם החץ. אבל, מה העניין כאן? החברה מה עסקינן, כנראה מדבר בתוספתא הזאת, כשעמד. עמדתי באמצע. עכשיו, מה זה עקירה והנחה? עקירה קורה כשאני מרימה משהו ומתחילה לזוז, אני עקרתי את זה במקומו. העיקר בעקירה זה כשאני עקרתי את זה מהמקום. הרמתי והתחלתי ללכת, ואז הנחתי ברשות הרבים. במקרה הזה מה עשיתי? אני עקרתי את זה, ואז עצרתי בתוך רשות היחיד, אז בתוך הבית שלה, כן? גנבתי, הרמתי, התחלתי לזוז, והפסקתי. אז עמדתי שוב, וזזתי. עכשיו, מה קרה? מתי אני מתחייבת בשבת? כשעקרתי בעקירה, כנראה האחרונה שלי, כאילו, עמדתי, בוא נגיד פעם אחת באמצע. אז התחלתי לזוז, כן, הרמתי, זה כבר אני חייבת בגניבה. כעבור דקה אני עוצרת, סיימת, סיימתי, כן. אז התחלתי שוב, ואז יצאתי החוצה. אז מתי התחיל החיוב שבת? כשאחרי שעמדתי והתחלתי לזוז פעם שנייה, אז התחיל העניין של שבת, ולכן אין, כן, אין חפיפה ביניהם אפילו לפי רבי אבי. וכך אפשר לענות לי רבי אבי, אבל השאלה מה למה? זה תלוי לאיזה לא סיבה עמדתי. אי לחטף, אי לסדר את הדברים על הכתף שלי, כן, כן לפעמים אנחנו אוחזים במשהו כבד ומנסים לסדר. אם עמדתי לצורך הזה, אורח הוא. זה עדיין עכשיו שהעקירה שלי הייתה מההתחלה, ואם כן, שוב דינקים בדרעה במיניה אמור להיכנס לתוקף, כי הכל קורה בבת אחת. אלא בעומד לפוש, כנראה עמדתי לנוח. אוקיי? Okay, לנוח כמה דקות. אז באמת עצרתי את העקירה הראשונה, ושוב, הגניבה חל מהעקירה הראשונה, ההוצאה חל, ב, החיוב הוצאה חל, או מלאכת ההוצאה חלה בעקירה, כאילו, בה, בהליכה השנייה שלי, אם כן, אין דין לב, וזה מסביר את התוס, התוספתא. אבל אומרים, אבל לכתף מה? רגע, אם עמדתי לכתף, יוצא מזה שפטור, נכון? עכשיו, מה כתוב בתוספתא? בואו נחזור. הגונב כיס בשבת חייו, שכבר נתחיה בגניבה, קודם לידי איסור סקילה. הסברנו עכשיו שזה מדובר עם עמדתי ללפוש. אז התוספת הממשיכה היה מגרר ויוצא, מגרר ויוצא פטור. עכשיו, מה היה אמור להיות רשום שם? הדתן היה מגרר ויוצא, מגרר ויוצא פטור? היה צריך להיות לקלוט בנה בדידה. באמת דברים אמורים בעומד לפוש. היו צריכים להסביר את הדברים שהסברנו עכשיו. זה רק אם עמדתי לפוש, אבל אם עמדתי לכתף, פתוח, ולא רשום את זה. ולכן, הם דוחים את ההצעה הזאת, כי באמת היו אמורים לרשום כך בתוך התוספת. אז עוברים לתיעוץ שני, להבין את הקושי מהתוספתא הזאת על דברי רבי אבי. אלא המאנה בן עזה היא. אפשר להגיד שמדובר, אנחנו בונים על הקודם, שבאמת מדובר שהוא אמן. אבל בן עזה הידה אמר מהלך, 아, סליחה, לא שהוא אמר, סליחה, טעות שלי. לא מדובר שהוא עומד, אבל משמשים בעמידה כתשובה לעניין, ובואו נראה. הוא אמר מהלך כעומד דם. כל מי שמהלך, כל פסיעה של אחי, זה כאילו עקירה והנחה מחדש. אז שוב, יש לנו את האדם, אני הרמתי את החפץ ברשות שלך, עשיתי הגבהה, כבר מתחייבת בגניבה, אני מתחילה לזוז, כל הליכה שאני עושה זה עקירה, הנחה, עקירה, ענחה, עקירה, הנחה, כל הראשונים הם די בסדר, על אחרון, שאם העקירה האחרונה, אני עושה פסיעה אחרונה לתוך רשות הרבי, אז אני מתחייבת בשבת. לכן אומרים, לפי בן עזי יש הפחדה בין הגונב לבין השבת, ואם כן, הוא חייב. כן? כי אין דין קמלה. אז עכשיו אומרים, רגע, אבל זורק מאי, פטור. אז לפי זה, אם הלכתי לבית שלך וגנבתי משהו וזרקתי את זה החוצה, אז אין עקירה והנחה חדשה. ההוצאה בדיוק חלה באותו זמן של ההגבהה. ואם כן, אני אמורה להיות פטור לפי בן עזן. אז אם כן, שוב, אם נגיד שהתוספת הולכת לפי בן עזן, נפלוג בדיני בדידה. היו אמורים לחלק בתוך המקור הזה. פעמי דברים אמורים במעלך, אבל זורק, פטור. כן, אז מה עונים? נכון שהיו צריכים להגיד את זה, אבל ספציפית בחרו במקרה של מגרר ויוצא במקום זה, מגרר ויוצא אי צדריך הרי, ז"ל כדעתך אמינא אין דרך הוצאה בכך, כמה שמנן. מי שזוכר או מסכת שבת, זוכר או זוכר, זוכרת של מה, למדו כל הזמן שאם עושים משהו בשינוי בדרך לא סטנדרטי, הרי פטורים מדאוריית, -right. לא מדרבנן, -right, אבל פטורים מדאוריית. -right. אז אולי היינו אומרים, שמגרר ויוצא זה לא דרך להוציא חפץ, ואם כן, זה לא דרך הוצאה, אולי לא מתחייבים בשבת בכלל. אז לכן אומרים, מגרר ויוצא, דווקא יש דין קימלי, חיה בשבת, פטור מתשלומים, פטור מגניבה, בגלל ש... אוקיי, בגלל שמה? עכשיו נצטרך להסביר. מה? אם זה לא דרך הוצאה, באמת למה חייבים? ובמה? איזה סוג של דבר הוא מגרר ויוצא, שאנחנו אומרים, זה לא בדיוק דרך הוצאה, אבל זה כן דרך הוצאה, כן, אולי היינו חושבים שזה לא, אבל זה כן. אם זה משהו די גדול, אז איך מוציאים את זה? כן, יש לי ספה, איך אני מוציאה את זה מהבית? מגרר ויוצא. אורכיהו, זה הדרך, אז אין אפילו הווה מינא. אם זה ממש קטן, אז בטוח שלאו אורחי הוא, ובאמת הוא פתור. אלא במתי, אלא במשהו אמצע, כן? בינוני, אוקיי? משהו לא די גדול, לא די קטן. אז אומרים, זה מספיק דרך בכך שהוא חייב, ומספיק לא שיש צורך בכדי שנלמד אתכם, כדי שלא תחשבו שלא. עכשיו אומרים, רגע, אוקיי, אז זה בעצם, לפי זה יש לנו תירוץ שלישי, שהתוספתא הולך לפי בן עזא, שסובר, שמהלך כעומד דמי, זה ששאלנו, אבל אם כן היה צריך לרשום בתוכו זורק פטור, בסדר, אמרנו מגרר ויוצא במקום, כי יש לנו חידוש בדבר הזה, שלא תחשבו שהוא פטור מדיני שבת. אז עכשיו הגמרא שואלת עוד שם, דאבקי להיכם, לאן הוא הוציא את החכם? כאן אנחנו נגיע למה שדיברתי מקודם, מתי מתחייבים בגניבה בדיוק, ומתי זה, ובואו נראה. אי דאבקי לרשות הרבים. איסור שבת איכה, איסור גניבה לקה. רגע, אין אפילו איסור גניבה אם הוא מוציא את זה לרשות הרבים. כן, חשבנו כל הזמן שהוא מוציא לרשות הרבים, כי זה ההוצאה בשבת. מוציא לרשות היחיד, לרשות הרבים, הוא חייב. אבל רגע, אין איסור גניבה בזה. למה? כי אם אני מוציאה חפץ לרשות הרבים, אין לי עדיין בעלות על זה, זה ברשות הרבים. שאני מכניסה לרשותי, אני לא חייבת בגניבה. עיד כאילו רשות היחיד. שזה בעצם, באות... בואו נגיד, אני מכניסה את זה לאיזשהו רשות יחיד, אז כבר יש לי בעלות על זה. אני חייבת באיסור גניבה, אבל מה הבעיה? איסור גניבה איכא, איסור שבת ליכא. אין אפילו איסור שבת, כי רשות היחיד לרשות היחיד, שוב, ברובד הדאורייתא זה בסדר. בדרבננה <אז> אנחנו אוסרים, אבל אנחנו חייבים למצוא משהו כדי שקים להיכנס לתוקף, משהו איסור דאורייתא. אז מה עונים? לא צריכה דאף כן לצידי רשות הרבים. מוצאים משהו ביניים כמו ה... חפץ הבינוני לא קווה מדי, לא קטן מדי, גם כאן, צידי רשות הרבים, ראינו את זה לפני כמה ימים, החיפופה, היו שמים אבנים או דברים בצד, צד, בצידי רשות הרבים, כדי שהגלות לא, לא יתקעו בקירות ויהרסו אותם, והחלק הזה, זה קצת כמו רשות הרבים, קצת כמו רשות היחיד. זה כרשות הרבים, כי כשיש המון אנשים ברשות הרבים, הם אנשים... כן, שלא יכולים, אין להם מקום, ייכנסו לאזורים האלו. אבל הרבה פעמים זה רק יחידים ששם, בודדים. אז אומרים ככה, וכימן, כפי איזה גישה, יש מחלוקת לגבי איך אנחנו רואים סידי רשת הרבים. איכר רב אליעזר דאמר סידי רשת הרבים, כרשת הרבים דאמי, אז איסור שבת איכא, איסור גניבה לכא. רגע, אנחנו תקועים. אם רואים את זה כרשת הרבים, ואז חייבים בדיני שבת, הרי לא חייבים גניבה, כי זה רשת הרבים ולא רשת היחיד. אי כרבנן דאמר צידי רשת הרבים, לאו כרשת הרבים, אם זה כחכמים שחושבים שזה דומה לרשת היחיד, איסור גניבה אי כאיסור שבאריכה, כן? או איך שנראה את זה, אם זה רשת הרבים, זה בעיה כי זה לא רשת, איסור גניבה, אם זה רשת היחיד, אין איסור שבת, ואנחנו חייבים למצוא משהו שיש בעיה גם לשבת וגם לגניבה. אז מה עונים לעולם כרבי אליעזר? בכי אמר רבי אליעזר, צידי רשת הרבים כאישור הרבים דאמי, הנמי ללינן לחיוב את השבת? וזימנה דידך כרב עם בעל לגבי חיוב שבת, בגלל שלפעמים זה הופך לרשות הרבים, אנחנו מחמירים ורואים את זה דיני הצעה לדיני שבת, רואים את זה כרשות הרבים. אבל עניין מיקנא כנא, מה הייתה עם הדעה? לא שכיחי רבים. אבל בגלל שבאופן כללי אין רבים שם, הרי לעניין קניין, אם כנבתי ונכנסתי את זה לתוך האזור הזה, בגלל שלרוב אין אנשים, זה נחשב כרשותך. אז זה משהו בעיניים כזה. זה תירוץ ראשון. אשי נותן תירוץ אחר לגמרי. רב אשי אמר, כגון שצירת ידו למטה משלושה וקיבלו. רבה ואדם אמרה, רב וידו של אדם חשובה לו כארבעה לארבעה. מה זה רשות היחיד? זה שטח, כן? לפעמים יכול להיות רשות היחיד בתוך השטח של רשות הרבים. אומר רבה, שהיד של בן אדם נחשב כמו ארבעה לארבעה. זאת אומרת, זה כאילו, היד שלי זה כאילו בית קטן של עצמי, זה רשות היחיד הפרטי שלי. אז אומר רבאשי, אם הוצאתי את זה לצידי רשות הרבים הזה, והכנסתי את זה לתוך היד השני שלי, היד משמש כשטח של ארבעה לארבעה, זאת אומרת, ארבעה טווחים על ארבעה טווחים, זה רשות היחיד פרטי של עצמי. ואם כן, אני כן יכולה לקנות חפץ בתוך רשות הרבים, אם אני מעבירה ליד השני שלי. כי אז היה מקבלת, כן, נאמר במסכת הגיטין, שידו כחצרו בעצם, או ידה כחצרה, בגיטין במיוחד, אני מקבלת את זה לתוך היד, זה כאילו היא קיבלה, לתוך הרשות שלה, אז, זה שיטת רבה לפחות, אז זה מה שמדובר לפי רב אשי כאן. עכשיו אומרים שרב אך, אם נדבר על רב אשי ורבי אלעזר, אל, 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 אליעזר, רב אך אמר נה אכה, רבין אמר נה. אוקיי, okay, אז רב אחא לימד את זה, רק שנייה, כן, רב אחי מתנה אחא, ש... כן, רש"י אומר, מה זה מתנה אחא? כדאמרן, דמשיכה ברשות הרבים לא כנה, ומו כמעט כשצרף ידו וקיבלו לתוכה. בעצם הוא אומר, למשוך את זה לרשות הרבים לא עובד, רק אם הוא העביר את זה ליד השני, כמו שאמר רב אשי. רב לימד את זה בו בדרך אחרת. מתנה לעולם דאף כלרשות הרבים, וברשות הרבים נע מכנה יש לו דרך אחרת. הוא אומר, מה פתאום, הוא לא קונה בזה שהוא מעביר לרשות הרבים. לא, מה שאמרנו מקודם, שזה לא קניין עד שמעבירים לרשות יחיד, לפי שיטתו זה לא נכון. מעבירים לרשות הרבים, וזה רשות, הר... כאילו, זה קניין. הגנד הג... שהוציא חפץ מרשות היחיד לרשות הרבים, קנה את החפץ. מאיפה כולם מקבלים את השיטה שלהם? חווי הוא בדיוק כדאי המניתם קמים. שניהם מדייקים את זה מהמשנה הבאה, דתנן. כאילו המשנה, מסך הבא כמה? הים משכו ויוצא, מדובר על פר, השור של מישהו, מושך ומוציא את הפרה ומת, okay? אני כאן, מקרה קלאסי, גדבתי שור וזה מת. עכשיו, האם אני אחראית להחזיר את, ה, את הכסף של השור ושל השור, או אני אגיד, גנבתי משהו, אבל זה כאילו לא היה שום דבר, אז זה תלוי איפה הוא מת. אם הוא מת ברשות בעלים פתור, כי אני לא גנבתי, לא הוצאתי את זה עדיין מהרשות שלה, כן? Okay? כי הגנב... בעצם לוקח אחריות על החפץ שגונד. אבל לא אם זה עדיין ברשות בעלים ואני לא קניתי. הגביהו, אם הגביתי את זה, okay, שזה יותר תקף למשהו, כן, במהמות, זה, זה משיכה ולא הגבהה, אבל אם הגביתי, או שהוציאו מרשות בעלים, ברגע שאני מוציאה מרשות בעלים, ומת. ואז זה מת, חייב. כי אז כבר יש לי בעלות. שימו לב, לא כתוב לאן הוצאתי את זה, נשמע אפילו ברשות הרבים. אז רבינה דייק מרשע, ורבחה דייק מספר. רבינה דייק מרשע, שוב, מה אמר רבינה? רבינה אמר שצריך להכניס את זה, כן, אה, שהוא הוציא לרשות הרבים, כן? Okay? וברשות הרבים נע מכאן, אז בואו נראה. הימה שכוב יוצא, הוא מת ברשות בעלים פטור. תמה בגלל שזה מת ברשות בעלים. ההוציאו מרשות בעלים ומת חייב. כאילו כתוב כאן. כן, ברגע שהוא מוציא מרשות הבעלים, זה נשמע, כל עוד הוא לא הוציא מרשות הבעלים, הוא פטור. ברגע שהוציא, לא משנה לאן הוא הוציא, אפילו לרשות אלפים, הוא חייב. דווקא נשמע מאוד די פשוט מכאן. אז מה רב האחא שחושב שלא? רב האחא דייק מסיפא. הגביהו או שהוציאו. הוציא... ההוצאה דומיה דהא גבהה. כתוב, הגביהו או הוציאו. אז עכשיו עורכים השוואה, אם שניהם רשומים כאן, צריך להיות שההוצאה זה כמו ההגבהה. הוצאה דומי עד ההגבהה. מה ההגבהה דעתי לרשותי? 아, כן, שוב, אמרתי מקודם, אם אני מגביהה חפץ בתוך הרשות שלך, זה לא כלום. זה כאילו אני בבית שלך ומרימה חפץ, זה לא הופך להיות שלי. אף הוצאה נמי, עד הדעתי לרשותי. כאילו, ההגבהה לא עובדת עד שאני מגביהה את זה ברשות שלי. אז גם האוצר לא עובדת עד שאני מעבירה את זה לרשותי. אז עכשיו, זה ברור שאנחנו נקשה עליו ממה שכתוב. לרב אחא קשיא רישא, ולרבינה קשיא סיפא, הרי, כן? למה רבינה לא רואה את ההקבלה הזאת בין הגבלה להוצאה? ולמה רב אחא לא דורש רשות בעלים פטור, וכנראה כל מה שמחוץ לרשות בעלים הוא יהיה חייב. אז רישא לרב אחא לא קשה, כמה דלואטי לרשותי רשות בעלים קלינא. החפץ לא נחשב ברשותו עד שהוא מוציא, כאילו, כל עוד הוא לא הכניס לרשותו, זה עדיין נחשב ברשות הבעלים. ברשות הבעלים זה לא אומר בבית של הבעלים, זה אומר ברשות, כאילו בא, זה תחת השלטון שלהם. כל עוד אני לא הכנסתי את זה לבית שלי, זה עדיין שייך לו. סיפה לרבינה לוקשיה, הצעה דומי הדג באה, לא אומרים לה. כל העניין שאנחנו חייבים לדרוש בהצעה דומי הדג באה, מי אומר שחייבים לדרוש את זה? לאו דווקא, אוקיי? אז בואו נעשה חזרה קצרה על הדף, נסיים כאן ונתחיל את השיעור הבא עם החלק התחתון של הדף, כי זה באמת נושא חדש. בעצם, התחלנו עם רבי נחוני בן הקנה, הבאנו את רבי אבי, שדיבר על הגו, uh, מי שמעביר uh, חפץ בשבת, כן, זה הגונב חלבו, אז סליחה, המזורק חץ, מתחילת ארבעה לסוף ארבעה, כן, ועקירת צורך הנחה, וחשבנו שהוא חולק גם במקרה שלנו, בסוף אומרים לא בטוח שהוא חולק. אז נכנסנו לגוף העניין שלו והבאנו קושי נגדו מהתוספתא. ובעצם אומרים, כן, מהתוספתא נשמע שאם הגבהה צורך כן, כאן, לגונב כיס בשבת חייב שכבר נתחיל בגניבה קודם שיבוא לידי איסור סבילה, אז למה? למה הגבהה זה לא צורך הוצאה? ובזה ניסינו להבין כמה דרכים, כאילו, כמה דרכים להוקים לתוספתא בכדי להבין או שזה על מנת להצניעו, זה לא עבד, זה על מנת להוציאו אבל הוא עמד, גם זה לא עבד, אז בסוף אמרנו שזה לפי בן עזי, שאמר הוא לא חייב עד שהוא עוקר רגליו בפעם האחרונה לגבי כן לשבת, ולכן זה לא חל באותו זמן. אז עברנו ל... אבל רגע, כל העניין הזה, לאן הוא מוביל את זה בעצם? לאיזה מקום? לרשות היחיד, לרשות הרבים, בסוף אומרים, לצידי רשות הרבים, שזה משהו בעיניי, ובזה הגענו, כן, ל... דיון לגבי מה בדיוק המקרה, מאיפה מתחייבים בגניבה, כשמעבירים את זה לאיזה סוג של שטח, אוקיי? Okay? וזה הדף של היום, ומאחלת לכולם צום מועיל, ואנחנו, שוב, אני אעלה את הכל, מיד, כאילו, אחרי שהשיעור הזה יעלה, עוד מעט אחר זה, שיעור לתשעה באב, אם רוצים ללמוד את זה קודם, אם יש זמן, בישון שישי מאוד ארוך, אפשר אולי להספיק לפני תשעה באב. להתראות ושבת שלום.